אתה המונית? נמאס לכם לשלם כל כך הרבה כסף על נסיעה קצרה במונית? עזבו אתכם מלחכות לאובר או לליפט שהגיעו לארץ. בבאר שבע פיתחו נהגים בעלי יוזמה פתרון, קבוצות וואטסאפ שבהן כל אחד יכול להיות נהג מונית פיראטי. מישהו שצריך עשר ממקום למקום, פשוט רושם עשר או מונית, ומספר נהגים שולחים לו דעה בפרטי של הוואטסאפ. נגיד לדוגמה, אם נהג מונית רגיל היה לוקח לעשו נסיעה הזאת 40 שקל, אז אותו נהג שיכול להציע בין 20 ל-30, 35 שקלים, זה גם יותר זול ממונית, וגם יותר שחבקי כזה. אני אבל אעזוב אותך לזה. כמו צעירים רבים בבאר שבע, נועם לוקח את הרכב בסופי שבוע והופך לנהג מונית בלי מונית. ראיתי חברים שעושים את זה, ואמרו שזה הכנסה די טובה, אז אמרתי כאילו בזמני הפנוי, כל עוד זה יכול להזרים את זמני, עם הזמן כף היד ישר, אז אני בא לנסות וכאילו גם לעשות את זה מדי פעם. הוא לא משלם מיסים, אין לו רישיון למונית, את הכסף הוא לוקח ישר לכיס, הוא מרוויח יפה. הייתי סוגר בסופה של 1,500 שקל, אחרי הוצאות. החיסכון בהוצאות מתגלגל על הכוחות. בסופי שבוע המחירים יורדים מ-100 ל-40 שקלים, ומחירה של נסיעה באמצע השבוע יורד מ-40 ל-20 שקלים בלבד. לוקחים להם 20 שקל, 25 שקל, מחירים זולים. ואנחנו אוכלים אותה. הנזק מאוד גדול. יש לנו פה, בלי הגזמה, ירידה של 60% בהיקף הנסיעות פה בעיר, והנזק הוא עצום. בשנים האחרונות ניהלו נהגי המוניות מלחמת חורמה נגד אובר וניצחו. אובר בחוץ, אובר בחוץ, מי שלא הבין, אובר מחוץ למדינה. ב-2017 הוציא בית המשפט המחוזי בתל אביב צו מניעה קבוע נגד פעילות אובר בישראל. מאז המחיר המרבי שמותר לנהג לגבות תמורת נסיעה שיתופית הוא 2 שקלים לקילומטר, ומותר לו לעשות עד 2 נסיעות ביום. הם לא יעשו לנו את הפרנסה, אנחנו יותר חזקים מהם, ויש צדק בכל מה שאנחנו אומרים. אובר בחוץ, קבוצות וואטסאפ לא חוקיות בפנים. כמה קבוצות כאלה יש לך? בואי נספור לך. 1, 2, 3. 110. 110 קבוצות של מוניות בבאר שבע. כן. אנחנו גם נמצאים בקבוצות, כשאין עבודה בתחנה או בגט טקסי, או שחלש קצת, אז אנחנו כן נכנסים. נכנסים לקבוצות האלו ובאים לשם. ולוקחים גם במחירים כאלו שבורים. בסופש, 50-60, תצטרפי על המונית, ניתנך את הטלפון, את הוואטסאפ, תראי כמה הודעות הולכות שם, זה מתפוצץ בניסיון. בתחנה אין כל כך הרבה זמן כמו יש בקבוצות. את הכסף הגדול עושים הנהגים הפיראטים בסוף השבוע. החיבור בין בליינים שיקורים למחסור בתחבורה ציבורית הוא מכרה זהב. עיקר האקשן קורה מחוץ למועדון הפורום. חלום הפורום, מה הבליינים שנהנים מהמחירים הנמוכים מתעלמים מעניין קטן. מה זה כאילו העלמת מס כזה? כעיקרון אף אחד לא עוצר אותך ומתחיל לשאול אותך מה מהחבר'ה צריכה באוטו מזה. בדרך כלל שעוצרים אותך משטרה בימי שישי בערב לבדיקה שגרתית, לראות שיש את כל המסמכים ולעשות בדיקת רישום חוזר. למפגש עם המשטרה יש תירוצים מוכנים מראש. במקרה ועוצרים מי שעוזרים מה אני עוצרים חברים אפילו בסיבה, למרות שבן אדם שיושב באוטו בכלל לא מכירה אותו. מתוך כמה נהגים יש 350 ארבעות נהגים. בבאר שבע זה לא קיים. תארי רישיון נהיגה, תארי רישיון לשנות רכב, אם הכל תקין, זה לא קיים, לא עוצרים בכלל. יהודה, נהג מונית ותיק, החליט לצאת לקרב נגד הנהגים הפיראטיים. במשך שנה נלחמתי עם הרשויות, הלכתי למס הכנסה, למע"מ, למשטרה, לאחר שהצגתי להם הרבה חומרים, גם חומרים של חוקר פרטי שחדר להם לקבוצות וביצע בעצמו את ההזמנות. רק בתקופה האחרונה הם התחילו לפעול. ההתארגנות של הנהגים בבאר שבע הצליחה להוריד מחירים לנוסעים, אבל בדרך עוברת על שורה של חוקים. עד שהמדינה תסדיר תחרות למחירי המוניות, נראה שהתושבים לוקחים את החוק לידיים.
מהרשות הארצית לתחבורה ציבורית נמסר בתגובה, נגד הנהגים הפיראטים מבוצעת אכיפה אינטנסיבית, רק בחודשיים האחרונים נתפסו בבאר שבע 20 נהגים פיראטים ונפתחו כנגדם הליכים. אנו ערים לתופעה הפסולה ופועלים למיגורה ביתר שאת. מרשות המיסים נמסר בתגובה, רשות המיסים בשיתוף משרד התחבורה כבר זימנה ותשאלה כמה נהגים, בהתאם לממצאים ייתכן שהרשות תפתח להם תיקים ותוציא שומות.